הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. אנו מתנצלים לקטוע את השידור, ולידיעה שהגיע זה עתה, חוליית מחבלים פגעה בכוח של חיילי צה"ל בגבול הצפון. מדובר בכוח של חטיבת הנחל, אשר נתקל לפני שעות אחדות עם חוליית מחבלים. ידוע לנו כרגע על 4 הרוגים ומספר פצועים לכוחותינו. נחזור בהמשך לעדכון פרטים. אהוב יקר, לא עצרתי אפילו לראות כמה זה עולה לי. אהוב יקר, לא השארת גם לא זיכרון שיהיה לי בלילה קר. הכל ידוע מראש, אבל נשכח מהלב שלאהוב אותך זה לשלם בכאב. אהוב יקר, זה לא אתה שמשתנה לי. אהוב יקר, לא עצרתי אפילו לראות כמה זה עולה לי. אהוב יקר, לא השארת גם לא זיכרון שיהיה לי בלילה קר. הכל ידוע